המחאה באיראן גוברת ומתפשטת בכל רחבי המדינה. המשטר מאשים גורמים מבחוץ בהסתת ההמון והחל לנקוט יד קשה נגד המפגינים. עוד פרטים בכתבה הבאה. המחאה נגד שלטון האייתולות באיראן אינה פוסקת ואף מתעצמת. אמש עוד תקרית חמורה בעיר איספהאן. מפגינים זועמים הסתערו על מטה המשטרה בעיר והציתו אותו. השוטרים ירו לעבר המפגינים, 9 נהרגו, בהם אחד השוטרים. המנהיג הרוחני והעליון של איראן, עלי חמינאי, התייחס היום בפעם הראשונה בפומבי למשבר בארצו. کسانی که با جمهوری اسلامی بدن اونی که پول داره اونی که سیاست داره اونی که سلاح داره اونی که دستگاه امنیتی داره همه دست به دست رو هم میگذارن برای که بلکه بتوانن برای نظام اسلامی و جمهوری اسلامی و انقلاب اسلامی مشکل درست کنن כבר 8 ימים הם יוצאים לרחובות מתעמתים עם כוחות הביטחון אינם חוששים ממעצרים מאלימות של השוטרים ואף לא מהירי לעברם מאז פרצו המהומות, דווח על יותר מ-20 הרוגים, מאות פצועים וכ-1,000 עצורים. ראשי המשטר שווים וטוענים שהם שולטים במצב. הנשיא רוחני נעם שלשום בטלוויזיה, ניסה לרכך את הזעם, וכמו חמינאי תקף את האויבים מבחוץ כלשונו, ובראשם את הנשיא טראמפ. آقایی که امروز در آمریکا میخواد با مردم ما همدردی بکنه یادش رفته که چند ماه پیش ملت ایران را ملت تروریست نامید تعبیر تروریست نیشن הנשיא טראמפ צייץ הבוקר ושיבח את המפגינים העם האיראני פועל סוף סוף נגד המשטר האיראני הברוטלי והמושחת כך הוא כתב המענה היה מהיר בציוץ של דובר משרד החוץ של טהרן וכך כתב במקום לבזבז זמן בכתיבת ציוצים פוגעניים, טראמפ צריך להתמקד בעניינים הפנימיים של ארצות הברית. בינתיים המשטר האיראני הורה לשבש את שירותי האינטרנט במדינה, והטיל הגבלות על קווי הטלפון ועל הרשתות החברתיות, במטרה לפגוע בקשר בין רבבות המפגינים בכל רחבי המדינה. ובכל זאת, הרשת מוצפת גם בשירי מחאה. להפגנות המחאה מצטרפים גם גולים איראנים ברחבי העולם, עשרות מהם הפגינו אתמול בוושינגטון. המחאה באיראן אינה פוסקת אפוא, נראה שהמשטר מתכוון להפעיל את כל האמצעים כדי לדכא אותה. איראן בטלטלה, שלטון האייתולות מאוים ומאותגר, וייתכן שעשויה להיות לכך השפעה על האזור כולו. שלום סלימאן השאפי, אז בעצם המפגינים מקבלים גיבוי מגולים איראנים? גם מגולים איראנים, גם מהשכנים, מהמפרץ, מסעודיה, הרי חמינאי מה בעצם אומר היום? שאויבי איראן, ביניהם בדיוק סעודיה וישראל, אתמול דיברו על ישראל, שבעצם הם נותנים את הכסף, את הירי, הם יורים באנשים ומאשמים את השלטונות. כמובן, הוא לא רוצה להודות, הרי הם יצאו בקמפיין אתמול וגם היום, יצאו בקמפיין וירטואלי ברשתות החברתיות, ואמרו שם, אל תסתכלו עלינו, על איראן הענקית כמו סוריה, זה לא יקרה. אבל תזכרי שאסד שאלו אותו אחרי ההפיכה הצבאית שהייתה, סליחה, המהפיכה בקהיר במצרים, וסילקו את חוסני מובארק, מה הוא אמר? אל תחשבו שסוריה היא כמו מצרים. אז בעצם הוא לא למד את הלקח, התעוזה של האנשים האלה, והיציאה, והתחושה שאין להם מה להפסיד, בגלל שאין זכויות אדם, מצב כלכלי קשה מאוד, אנחנו נראה עכשיו תמונה של אישה שבעצם יוצא לי שם, שלא מעניין אותה מבחינה פוליטית, מעניין אותה לשנות, לגרום לשינוי אמיתי, כלומר, מבחינתם ההפגנות האלה הן הזדמנות פז. כן, אנחנו ממש, רואים אנחנו אותה. רואים אותה. היא אומרת בפירוש, אני מכרתי את עצמי, אני עוסקת בזנות בעל כורחי, כדי לפרנס את ילדיי. מילים קשות במדינה, כאילו כן. מסורתית, אסלאמית, זה קורה הרבה, זאת תופעה, מייצגת תופעה, והם אומרים, אל תסעדיין, הם עדיין משכנעים את עצמם שהדבר הזה יחלוף, זה לא נורא ככה, הם חושבים שבעצם עוד יום יומיים, אבל אנחנו כבר 8 ימים, 20 הרוגים, כן. התגובה של האנשים היא תגובה כזאת, שאנחנו ננצל עטום את ההזדמנות הזאת, כדי לסלק כן, את הריתונות. כן, נחשפים סיפורים קורי לב,